כותרות המהדורה. המשנה לראש הממשלה, שר לפיתוח הנגב והגליל סילבן שלום, על החזון המתגשם בנגב ובגליל. יותר ויותר משפחות צעירות מתיישבות בנגב ובגליל ונהנות משילוב של אידיאולוגיה וחיי קהילה וחברה תוססים. סיפורי הצלחות, מה גורם למשפחות לעזוב הכל כדי להגשים את החלום. שלום לכם. הנגב והגליל הם היום מרחב ההזדמנויות של ישראל. אזורים אלה מסתרים על פני 70% משטח המדינה. בשנים האחרונות הם נהנים מזריקת מרץ והשקעת משאבים בכל התחומים. בהמשך נשוחח עם המשנה לראש הממשלה, השר לפיתוח הנגב והגליל סילבן שלום, אבל לפני כן, טעימה מן השינויים שמתחוללים בשנה האחרונה בנגב ובגליל. שלום למשנה לראש הממשלה, השר לפיתוח הנגב והגליל סילבן שלום. שלום גדי. שנה וחצי מאז הכנסת לתפקיד השר לפיתוח הנגב והגליל, אפשר לעצור לסיכום ביניים של התקופה שחלפה? כן, אני חושב שאפשר לעצור לסיכום ביניים חיובי. אנחנו מזיזים את הנגב ואת הגליל למקומות שהם לא היו בעבר. בגליל אנחנו פתחנו את בית הספר לרפואה שאמור להביא לשם 1,000 סטודנטים ו-5,000 מקומות עבודה. אנחנו משדרגים את בתי החולים, רכבת לכרמיאל, ערכת כביש 6 לצומת קברי, כיתות חכמות, שדרוג אזורי התעשייה, שווקים חדשים. גם בנגב, כל המעבר דרומה הוא מעבר שאנחנו אחראים לצד האזרחי שלו. אנחנו נותנים את האפשרות לאלפים של משפחות, אלפי משפחות של אנשי קבע, להגיע, לרכוש דירה, לזכור דירה. כמובן, גם עם תשתיות שהן תשתיות חיוביות וטובות, וגם עם איכות חיים מצוינת. מהם האתגרים שאתה וצוות המשרד צופים לשנה הקרובה? אנחנו פועלים כדי להגשים את החזון שאני מאמין בו, וזה הבאת עוד 300,000 תושבים לגליל בעשור הקרוב, כמו עוד 300,000 תושבים לנגב בעשור הקרוב. ואנחנו מאמינים שבשנה הקרובה אנחנו נראה מהפכה בכל מה שקשור לשווקים בנגב ובגליל, שנראים היום לצערי לא הכי טוב ויראו בצורה שונה לחלוטין. אנחנו נדבר על אזורי תעשייה אחרים, על מרכזים מסחריים שיראו שונה לגמרי, כמו גם כמובן מרכיבי החינוך, תרבות הפנאי, כדי להשאיר צעירים ולהביא צעירים אחרים. וכמובן הדבר המרכזי הוא להפיא תשתיות חדשות. רכבת מבאר שבע לתל אביב תהיה בשנה הבאה 48 דקות. כביש 6 הוא כבר פחות משעה, כך גם יהיה בצפון. כשהמטרה שלנו היא להביא את כל הדברים האלה ביחד ולייצר את התנופה האדירה הזאת, שהיום כבר מתחילה לקרות ומביאה אנשים להגיד, לא רוצים יותר את המרכז, רוצים לחיות בגליל, רוצים לחיות בנגב, וזה פשוט הולך ומתפתח. אני רואה הרבה התלהבות, אתה נהנה? אני יכול לומר לך שאני לתפקיד הזה הגעתי כמעט בדקה האחרונה, הרי נכנסתי לממשלה ב5:02, כשהיה צריך עד השעה 5, ועוד אמרו לי בסוף, קח גם את המשרד לפיתוח הנגב והגליל, לא ידעתי מה זה. אתה יודע, אני הייתי שר החוץ ושר האוצר, ושר המדע וסגן שר הביטחון, וכל תפקיד כמעט אפשרי, ואני יכול לומר לך שאני נהנה מהתפקיד הזה בכל דקה שנמצא בו. עשייה ועשייה, נגיעה באנשים, כל מה שאתה עושה, אתה מרגיש באמת שיש בסופו של דבר את המשתמש הסופי, את זה שנהנה מזה, את זה שבאמת כל כך צריך את זה. וכאשר זה נעשה בגליל ובנגב, מקומות שקרובים לליבי מאז ומעולם, אני מרגיש שאני בא ומיישם את האג'נדה האזרחית שלי, והלוואי ונוכל בכלל להביא כאן לשינוי דרמטי במדינה הזאת, שנקום בבוקר כולם ונחשוב מה אנחנו עושים למען קריית שמונה, מה אנחנו עושים למען נצרת ולמען דימונה ולמען אלת, וגם מה אנחנו עושים למען החינוך ולמען התרבות ולמען הרווחה. נחשוב גם על הדברים האלה כל בוקר שאנחנו קמים, והמדינה הזאת תהיה שונה לחלוטין. אפשר לעשות את זה, אני מאמין בזה, ואני מרגיש שאני עושה חלק מהשינוי הזה. טוב, ב-2013, אם הכל ילך כשורה, אתה תסיים את התפקיד הזה. כשאתה מזקק את הפרטים, מה ייחשב בעיניך להצלחה? אני חושב שאם אנחנו באמת נצליח להוביל את התנופה של מעבר האנשים, ההתיישבות החדשה, יריד ההתיישבות שאנחנו עושים היום כאן, אמור לתת את התנופה. אנחנו נותנים באמת אפשרות לאנשים להגיע, סבסוד קרקעות, סבסוד עלויות פיתוח,
איכות חיים, אנחנו באמת גורמים לשינוי הזה. אם אנחנו נבוא ב-2013 ונגיד שהצלחנו לגרום לאנשים לשנות את קו המחשבה שלהם ולהגיד, זהו, אפשר לגור גם בצפון וגם בדרום, אני מאמין שזה באמת יהיה הגשמת החלום שלי, חלום שאני הולך איתו מאז שאני באמת התחלתי את הפעילות הציבורית שלי. ומאז שגדלת בבאר שבע? מאז שעמדתי על דעתי רציתי להגיד בהתחלה, אבל אז אמרתי, אתה יודע, כשעמדתי על דעתי הייתי בבאר שבע, לא חשבתי על אנשים אחרים, חשבתי על עצמי שם, נהניתי, אנחנו גם נהנים עדיין מהפועל באר שבע כמובן, גם עירוני קריית שמונה דרך אגב, גם גליל גלבוע בכדורסל, כל הדברים האלה מקבלים איתנו את הדחיפה, האצטדיון באקו, האצטדיון בבאר שבע, קריית שמונה, גליל, אנחנו רוצים לעשות את הכל כדי שמשם תצא הבשורה האמיתית שאפשר לגור בגאווה, גם בנגב, גם בגליל, אנשים ירצו לעבור לגור לשם, ואני אומר לך, גם אם לא יבואו בהתחלה מתוך בחירה, כי יוקר המחיה הוא גדול, ומחירי הדירות הם גבוהים, בסופו של דבר, הם יהיו השגרירים הכי טובים שלנו, למה שקורה היום בגליל שנמצא על גלגלים, ובנגב שבאמת הולך ומתפתח, איך אמר בן גוריון, והנגב עוד יהיה פורח, תאמינו לי. המשנה לראש הממשלה, השר לפיתוח הנגב והגליל, סילבן שלום, תודה. תודה רבה גם לך, גדי. אחת מאפשרויות ההתיישבות האטרקטיביות היא ההצטרפות לקהילה צעירה בערים וביישובים בנגב ובגליל. האנשים האלה, תכף תראו אותם כאן, משלבים בין החזון האישי לחזון הלאומי, תוך כדי מעורבות חברתית. הם הופכים מפתח לשינוי. באותה עת, בצעירים, באופן טבעי, חושבים על בניית התא האישי והמשפחתי, חברי הקהילות וגרעיני ההתיישבות יוצרים גם קבוצות חברתיות חדשות. מנועי הצמיחה, אם תרצו, של חבלי ארץ יפים ואהובים. קהילה נקראת קהילת קמה. קהילה מונה 34 חברים ושישה ילדים. כולנו פה בבאר שבע משנת 2000. קהילה עירונית זה קבוצה של חבר'ה שחיים ביחד ונהנים לחיות ביחד. הקהילה עצמה בחרה לגור בנגב מתוך רצון להיות שותפה בבניית הנגב. כולנו היינו פה גרעין נחל שסיים את הצבא. אחרי זה פשוט התאהבנו בנגב והתחברנו מאוד לחזון הכביכול הבן גוריוני. ומאז אנחנו פה. המטרה היא לחיות חיים יותר נעימים ויותר כיפים שאנחנו מאמינים בהם. לא חיים מנוכרים, חיים שאתה יותר שם את האדם במרכז ואתה לא שם את הכסף או כל מיני מטרות אחרות. כל חברי הקהילה עובדים בתחומים החברתיים. יש הרבה מאוד עובדים סוציאליים, יש מחנכים, יש קצת פסיכולוגים, קצת עורכי דין שעובדים בפרקליטות. מה שמשותף אבל לכולם, שבאמת כולם עובדים בתחומים של שינוי חברתי ובתחומים חברתיים. אני מתחבר לנגב עצמו, לנופים ולאנשים, ואני גם מאוד מתחבר לעבודה החינוכית פה, שהיא מה שאני עושה בשנים האחרונות. נמצאים בקפה מסעדה רנגנבלום, שמועסקים בו, שיש בו פרויקט חברתי. הפרויקט החברתי מועסקים פה בני נוער בסיכון, שבאים לעבוד פה, ללמוד את מקצוע הטבחות או ללמוד להיות מלצרים. והוא בית קפה לכל דבר, בית קפה מעולה. בית קפה הזה הוא חלק מהפרויקטים החברתיים שהקהילה עושה. הוא לא היה קם בלי הקהילה. אנחנו היום מנסים לבנות עוד קהילות כמונו, חבר'ה בגילאים צעירים יותר שמחפשים קצת משהו שונה כמונו, רוצים להיות פעילים חברתיים. אז הקהילה מדריכה ועוזרת לקהילות חדשות לקום, תוך שאיפה שבסופו של דבר נוכל לעשות שינוי חברתי יותר גדול עם עוד שותפים.